שלום, אנחנו נעסוק היום בבעיית קיצון. נתון לנו מלבן ובתוכו חסומה מקבילית. איך יצרו את המקבילית? בעצם הקצו כאן נקודה P אשר יוצרת קטע באורך X, והקצו כאן נקודה Q על הקטע AD באורך 2X. הנה כאן אתם רואים דוגמה 6 ו-12. באותו אופן יצרו כאן X וכאן 2X. אתם יכולים בקלות להוכיח שנוצרה כאן מקבילית על פי משולשים חופפים. ואנחנו צריכים למצוא את שטח המקבילית החסום, שטח המקבילית המקסימלי. אנחנו יכולים לבדוק מצבים שונים ולראות ככל שאני משנה את הנקודה P, שטח המקבילית משתנה. איך למעשה אנחנו מחשבים את שטח המקבילית? אנחנו אומרים שאם זה X, APX, אז PB זה בעצם 32 מינוס X. ואם SC זה 2X, מה שנותר כאן, הקטע BS, זה בעצם 16 מינוס 2X. יפה. ומכאן אתם יכולים לבנות את הפונקציה המתאימה כדי לחשב את השטח, על ידי זה שנחשב את השטח המלבן כולו, פחות 4 המשולשים שבצדדים. והנה אנחנו יכולים לראות את הפונקציה. ואנחנו רואים שבאמת לפונקציה יש מקסימום. אנחנו יכולים לראות בערך בנקודה 10, אתם מוזמנים לחקור ולבדוק. בואו נראה את זה ביישום שלנו. אם אני אזיז כאן את P, ואני רוצה לחפש את 10, נעלמה לי המקבילית. היכן המקבילית? אני חוזרת. הנה המקבילית שלנו, למשל כאן אורכה בערך 6.12 והשטח שלה 328.69. אנחנו רואים אכן את הנקודה כאן שמתארת 6 ו-628 בשטח. אני ממשיכה. לדוגמה, כאן אנחנו מדברים כאן על AP7 בערך. אפשר קצת אפילו לדייק. 7 ו-14. והנה כאן אנחנו רואים את הנקודה שמתארת את אורך הצלע X ואת השטח 364. באמת גדלנו עם השטח. וככה נגדלה ומגדילה את שטח המקבילית, אבל באיזשהו שלב היא נעלמת לי המקבילית. מדוע? מדוע נעלמת לי הנקודה על הגרף ובסרטוט נעלמת לי המקבילית? אנחנו נזכור שוב כיצד בנינו את המקבילית. תזכרו, הקטע זה X וזה 32 מינוס X, אנחנו חייבים לשמור על כך שהערכים יהיו חיוביים. זאת אומרת, אם אני בחרתי 10, כאן יהיה 20, זה חיובי, זה בסדר גמור. אבל אנחנו צריכים גם להתחשב באורכי הקטעים כאן. אם כאן בחרנו 7 וזה 14, אנחנו צריכים לדאוג שגם הקטע BS יהיה חיובי. זאת אומרת, 16 פחות 14 זה 2, זה חיובי. אבל אם אנחנו נגדיל ל8, אנחנו בעצם מקבלים מין משולש מנוון. זאת אומרת, כאן ה-BS זה בעצם 0, ובעצם נוצרה לנו מקבילית רק עם שני משולשים. וברגע שאני אמשיך ואגדיל את X, 16 מינוס 2X, נגיד 16 פחות 2 כפול 8.5, הוא כבר שלילי, ולכן המקבילית לא מוגדרת. אז אנחנו כאן, העלינו כאן את המושג של תחום הצבה של הפונקציה, שאנחנו חייבים לדאוג לכך שכל הגדלים בתוך הבעיה, כל הגדלים במקבילית ובמלבן יהיו חיוביים, ומכאן נובע שה-X שלנו יכול, הכי גדול יכול להיות 8, והכי קטן 0. מה קורה ב-0? איזה מין מקבילית אנחנו מקבלים?
אנחנו מקבלים מקבילית בעצם מנוונת, מין קו ששטחו 0 למעשה. יפה. ולכן אנחנו באמת עכשיו רואים שהשטח המקבילית המקסימלי מתקבל מתוך תחום ההצבה. x שווה 8, זאת המקבילית הגדולה ביותר שניתן לחסום בתוך המלבן.